נגיד שלום בתל אביב לאפרת ירדאי, את יושבת ראש איגוד יהודי אתיופיה. אפרת, את איתנו? כן, יושבת ראש אגודת יהודי אתיופיה. זה מה שאמרתי, שלום אפרת, תודה שאת איתנו. וכאן איתי באולפן דוקטור בני נוריאלי, סוציולוג, היסטוריה, אוניברסיטה העברית ומכללת עמק יזרעאל, שלום. שלום אפרת. אפרת, תכף נדבר בני. איתך על הקשר בין העולם אלינו. אני רוצה להתחיל איתך, בני נוריאלי. למעשה, אנחנו רואים פה אפליה לתחושת הקהילה האתיופית, מוכוונת אליהם בגלל צבע עורם, ואנחנו רואים את זה בעוד מקומות בעולם. מדוע דווקא האוכלוסייה שצבע עורה כהה סובלת מזה, במיוחד אנחנו רואים את זה גם בארצות הברית, אבל לא רק, לעומת מיעוטים אחרים שאולי סובלים פחות? האוכלוסייה כהה, אוכלוסיות כהות סובלות כעובדה, לא כתחושה. התחושה במובן הזה היא נכונה, היא מציאותית. לא מהיום. מדובר במאות שנים שבהם אוכלוסיות כהות סובלות מיחס מאוד מאוד משפיל, יחס מאוד מאוד אלים מצד סמכויות ריכוזיות, שלטוניות, לבנות. הסיפור הזה מתחיל למעשה איפשהו אחרי כיבוש האמריקות. מאה ה-16, מאה ה-17, אתה כובש את האמריקות, אתה מביא לשם עבדים, זאת אומרת, מאגרים בכפייה, ואתה משעבד אותם. למה דווקא הם? כי אפשר. אפשר להיכנס לתוך אפריקה, אפשר להעביר אנשים בכפייה כעבדים אל האמריקות, ואתה משעבד אותם, כמו שאמרתי, ואז נוצרת תופעה מאוד מאוד מעניינת. אותם עבדים שמובאים אל האמריקות עובדים די קרוב, די בצמוד. ללבנים עניים, גם משרתים משרתות בבתים של אליטת ההון, בעלי האדמות שכבשו את האמריקות, וגם הפועלים העניים שמגיעים מאירופה לאמריקות, הם חיים לידם. הם עובדים בעבודות דומות. ואז נוצרת סכנה ששתי האוכלוסיות האלה, המאוד מנוצלות, מאוד מושפלות, מפגינים כלפיהם אלימות מאוד קשה, בראש ובראשונה כלכלית, התאחדו. אליטת ההון, אליטת הקרקעות באמריקות, היא קטנה מבחינה דמוגרפית. מה שעושים זה הפרד ומשול, וממציאים גזע, המצאה שתפסה. איך? אומרים למשרתים והמשרתות בבתים, שהם צריכים להרגיש הרבה יותר טוב מאשר השחורים, מכיוון שהם לא שחורים, ולפועלים, במטעים, הלבנים, אומרים שכל הישג ששחורים ישיגו יהיה על חשבונם. כותבים על זה הרבה היסטוריונים אמריקאים, דרום אמריקאים. זאת אומרת, מעצבים את התודעה, צורבים את התודעה כך שהשחור הוא הנחות, כן. על מנת להמשיך ולהנציח את מבנה הכוח הקיים, שיהיה מיעוט לבן של בעלי אחוזות ששולט ברוב אולי של המשרתים ושל הפועלים. כבר אני חוזר אליך, דוקטור נוריאלי. אפרת ירדאי בתל אביב, את יושבת ראש האיגוד של יוצאי אתיופיה. אני רוצה לשאול אותך על באמת תחושה הזהה שאת מזהה בין האפליה שאתם חשים כאן לבין מה שמרגיש שחור אמריקני, שלכאורה אין קשר. זה צאצא לעבדים, באירופה הוא צאצא למאגרים מקולוניות אחרות, כאן אתם בכלל יהודים, ובכל זאת יש משהו אולי מחנה משותף ביחס אל מי שצבע האור שלו אחר, כהה. כן, כמו שבני אמר, באמת זה היסטוריה ארוכת שנים, של מאות שנים, של דיכוי של אוכלוסייה שחורה. ומדינת ישראל היא חלק מהאנושות, היא מושפעת מהדברים האלה, גם ביהדות, גם חז"ל, וגם גם מנהיגי הציונות הראשונים הושפעו מהשיח הזה שהיה בכל העולם. האופן בו דיברו על הגזע השחור, מנהיגי הציונות, או חכמים, רבנים, צדיקים, לפני כן זה גם לא מאוד דומה לאיך שדיברו בתקופה שלהם. עכשיו, למרות שבסופו של דבר יש שיטור יתר כלפי יהודים שחורים בעצם, והמדינה, מדינת ישראל בעצם לא רצתה מלכתחילה להכניס למדינת ישראל ולקבל יהודים שחורים בזמן שהיא מאוד הייתה, מאוד דאגה לדמוגרפיה היהודית בישראל, עדיין המטענים של יהודי אתיופיה והמטענים ההיסטוריים של אפרו-אמריקנים הם שונים.
אבל אני חוששת שבגלל שאנחנו כל כך רוצים להיות כמו אמריקה וכל כך רוצים להידמות לארצות הברית, ובגלל שהתרבות האמריקאית היא תרבות אימפריאליסטית, אז יהיה לנו מאוד מאוד קל להגיע לנקודה שארצות הברית נמצאת בה היום. ארצות הברית בעצם כל המערכת שלה, כל המערכת הממסדית שלה, מבוססת על 400 שנה של אלימות ואונס ודיכוי של אוכלוסייה שחורה. עכשיו, כשאנחנו רואים את הפרופורציות של יוצאי אתיופיה בבתי הכלא, זה בלתי נסבל. זה בלתי נסבל. זה אוכלוסייה של 2%, ובשנתיים האחרונות אנחנו רואים שיש קפיצה של 20% בפתיחת תיקים פליליים לצעירים יוצאי אתיופיה. אז אני אומרת שמאוד קל לשעתק את המנגנונים האלה, ומאוד קל להגיע למצב הקיצוני שיש בארצות הברית. אני ראיתי הרבה חבר'ה צעירים ממוצא אתיופי שכתבו השטג When They See Us, שמצטטים איזושהי סדרה שיש עכשיו בנטפליקס. כן, רק נגיד, הסדרה When They See Us, כשהם רואים אותנו, הסדרה שבעצם משחזרת את פרשת סנטרל פארק. ארבעה צעירים שחורים, גיל 15-16 בשנת 89, נעצרים, נשפטים ומורשעים על אונס שלא ביצעו, ויושבים בכלא על אונס שלא ביצעו, עד אשר מגיע ונתפס המודה, האנס האמיתי, ועד היום הם מסובבים עם אות הקין הזה. זאת אומרת שיש פה איזה זיהוי, על אף הנסיבות השונות לגמרי, מעצם צבע האור הדומה. בוודאי, בוודאי. אני יכולה להזדהות עם החוויה של אישה אפרו-אמריקאית על בסיס צבע האור הזה, על בסיס זה שהאוכלוסייה השחורה גם בישראל מדוכאת. ואנחנו רואים את זה גם באוכלוסיות קהות אחרות. המזרחים לא רחוקים ממה שקורה היום עם יהודי אתיופיה. המזרחים דוכאו באופן סיסטמטי ומדוכאים גם היום, מאז ומתמיד. אפרת, כשאת מדברת על... אנחנו רואים את היחס של... של למאגרי עבודה שהם אפריקנים ומבקשי מקלט שהם אפריקנים, שהוא יחס שהחברה מפחדת מהם, לא מסוגלת להכיל אותם. ואגב, לגבי הפתיחה שלך, יש איזה דיבור כזה על זה שהמשטרה מכילה את המפגינים. חבר'ה, נהרג פה ילד בלב שכונת מגורים על ידי שוטר, וזה לא הפעם הראשונה, וכנראה גם לא האחרונה. נראה לי שהמינימום שהמשטרה יכולה לעשות זה להכיל את המפגינים. צריך לשים לב גם איך אנחנו מדברים על מה שקורה. כולם מדברים על חסים. אולי הגיע הזמן לבקש שיעשו רכבות קצת יותר נורמליות במדינת ישראל, במקום להתלונן על חסימת כבישים, כשיש משפחה אבלה שהתמוטטה היום באמצע הלוויה של הבן שלהם, שהם קברו בגלל ששוטר החליט שהוא לא בא לו טוב בעיניים, שזה מה שקורה הרבה פעמים עם נוער אתיופי שנתקל בשוטר. אפרת, כשאת מדברת על שיעור גבוה של אסירים ממוצא מיוצאי אתיופיה, של הרשאות, השאלה היא, האם זה בגלל אפליה באכיפה, בשיטור יתר, ביחס מפלה שמיד עוצרים אותו ומדביקים לו כתב אישום, או שהבעיה היא עמוקה יותר בסיסית, בתשתית, במחסור במשאבים, בחינוך שמדרדר את בני יוצאי אתיופיה למצב שבו כבר כמעט אין מנוס מאשר שידרדרו לפשע ואלימות. תראה, בדרך כלל הדברים האלה הם לא קורים באופן ככה. זאת אומרת, זה לא הגיוני. הפרופורציות האלה הן לא הגיוניות. ואם אתה בכל זאת, אנחנו בחדשות חוץ ואנחנו רוצים לדבר על מה שקורה בארצות הברית. בארצות הברית מאוד קל לראות את זה, זה נורא ברור. כי ברגע שהעבדים משתחררים מיד אחרי מלחמת האזרחים, מתחיל תהליך מסיבי של קרימינליזציה של האוכלוסייה השחורה שנעצרת במסות לא הגיוניות ומוכנסים לבתי כלא. וזה משהו שעד היום אנחנו רואים אותו שם, האנשים האלה אין להם זכות הצבעה, וזה משהו שנמשך עד היום. אז להגיד שיוצאי אתיופיה יש בהם איזה משהו באופן אינרנטי שהם יותר פושעים או לא יודעת מה, ברור שהתשתיות בעייתיות, אבל יותר קל לשוטרים לגשת לנוער הזה, יותר קל לשוטר לשלוף אקדח בשכונת מצוקה מאשר בשכונת בבלי, מה לעשות? זה המצב, ומה שצריך לעשות זה באמת להוביל
מהלכים של חינוך של השוטרים האלה, שהם מוטים, הם מוטים והם עושים פרופיילים. זה מה שצריך לעשות. לא קשירות תרבותית, ולא ללמוד את התרבות האתיופית כמו שכל הזמן מדברים איתנו, ולא להגיד לאוכלוסייה האתיופית שזו אוכלוסייה יקרה, אנחנו לא יקרים ולא נעליים. בבקשה, צריך לחנך את השוטרים, להפסיק את הפרופיילינג, לשנות את המדיניות הזו, ולנקוט באפס סבלנות כלפי שוטרים שיורים על ילדים בשכונות המגורים שלהם. זו צריכה להיות הדרישה. לא פחות ולא יותר. אפרת ירדאי, תישארי איתנו, אנחנו כבר נשוב לשיחה איתך. אני חוזר אליך, דוקטור בני נוריאלי. דיברנו על הקשר למקומות אחרים, דיברנו על ארצות הברית. לפני 400 שנה, נדמה לי, הגיעו העבדים. 200 שנות עבדות נגמרה לפני 200 שנה, פחות או יותר 150 שנה. והיה אובמה, שהוא נשיא שחור, אמנם לא צאצא העבדים. הסלבים הכי גדולים באמריקה, כן? עזוב קניה ווסט, אבל אופרה ווינפרי, והמייקל ג'ורדנים, והמודלים לחיקוי הם שחורים, ואין שינוי, ואין שינוי. עדיין, אם אתה צעיר שחור, יש יותר סיכוי שירו בך אם יחשבו שגנבת מחנות. למה זה לא מצליח לצאת מהמעגל הזה? למה הסטריאוטיפ הזה לא מצליח להשתנות? ההמצאה שתפסה, ובמובן הזה אני רוצה להתייחס רגע בקצרה למה שאפרת אמרה, זה מה שקרה באמריקה, הפך למודל עולמי של כוח. מה שאנחנו מכנים היום קולוניאליות של הכוח. זה ההשפעה של הפרויקט הקולוניאלי על החיים שלנו היום. אז ברור שדברים גם משתנים, אנחנו בני אדם. הכלכלה משתנה, היא מאפשרת לטלנטים משדות כאלה ואחרים כן לצמוח, כן להרוויח יותר כסף, ובעידן של תקשורת כל כך מפותחת, כן להפוך לידוענים, לסלבריטאים. אנחנו